אורייט, כיף לראות את כולם. לפני שאני אתחיל לדבר, אני הולך לעשות איתכם עסקה. בסדר? שימו לב לעסקה. לקח לי 8 שעות ו-43 דקות ו-20 שניות לכתוב את הנאום הזה. שומעים אותי שם בקצה? בואו לאמצע. בואו, עצלנים. הנאום הוא 25 דקות. יש בקהל בערך 1,000 איש. ספרנו מקודם, מיקי ואני, את הכיסאות. יש פה 1,000 כיסאות, פלוס מה שיש מסביב. אז בוא נאמר 1,000 איש, נעגל את זה. זאת אומרת שבמצטבר, אני הולך לתת לכם 25,000 דקות. ואתם הולכים, כל אחד מכם, לתת לי 25 דקות של שקט מוחלט, בלי טלפונים, למעט תמונות, ואם עושים תמונות, תעשו לי טאג. ובואו ננסה שנייה להתרכז. בסדר? אז בואו נתחיל. כבוד נשיא אוניברסיטת בן גוריון, פרופסור דני חיימוביץ', הדיקן, פרופסור מיקי מלול, ראשי מחלקות וסגל הפקולטה, בוגרי הפקולטה לניהול בתארים השונים, משפחות נרגשות ויקרות. בפתח דבריי, ובטרם מתחיל, הכנתי עבורנו היום שני נאומים. לנגד עיניכם, אני אראה לכם את זה, שני פולדרים, האחד אדום והאחד כחול. ובדיוק כמו הסרט האהוב, המטריקס מ-1999, של האחיות וואקובסקי, אני מבקש מכם לבחור את אחד מהם. באלו ובאלו דברי אלוהים חיים. ואולם, בפולדר הכחול, אמת שאומנם לא תהיה נוחה לשמיעה, אבל עתידה לשנות את חייכם אילו רק תקשיבו, ובפולדר האדום, תזקיק של משפטים מלאי פאתוס לגבי עבודה קשה וסיזיפית, הקרבה וניצחון, שאת מרביתם תשכחו בעודי עוד עומד על הבמה הזו. וכעת, בהנפת יד בבקשה, ובהצבעה דמוקרטית, מי בעד הפולדר הכחול, הרימו ידכם. יפה. מי בעד הפולדר האדום, הרימו ידכם. טוב, אני רואה שיש לנו פה הצבעת רוב לפולדר הכחול, ולכן בואו נפתח ונתחיל שם. יש בו עמוד אחד. כל התשובות נמצאות בפולדר האדום. ברוכים הבאים למטריקס. אגב, המטרה היא לגרום לחלקכם לבכות, אז שימו לב מי בוכה לידכם, בסדר? בעודי כותב את דבריי אלו, ניסיתי לפשפש בזיכרוני ולהיזכר בטקס סיום תואר ראשון שלי באוניברסיטת בן גוריון לפני, תחזיקו חזק, 17 שנים. ובאמת שלא נזכרתי בדבר, לרבות מי היה הדובר. אותו הדבר עם הניסיון להיזכר בטקס סיום התואר השני שלי ב-UCLA אנדרסון לפני 14 שנים. איני זוכר דבר כמעט מאותם האירועים, למעט הגאווה הגדולה שחשתי לראות את הוריי, שלא למדו באקדמיה, שגידלו 4 ילדים בתנאים לא קלים, וכנגד כל הסיכויים גם הצליחו. מנופפים אליי אל מעבר ליציע עם חיוך רחב שמרוח על פניהם. מאחר ואנו נמצאים בבירת הנגב, ואגב, יש איתי אפילו מישהו שהיה איתי בבה"ד 1, איתי אילוז שם, גם בוגר בן גוריון, זיכרוני אף לוקח אותי רחוק יותר, לטקס סיום קורס קצינים בבה"ד 1, לפני 24 שנים. שם בקהל, סבי חנן, זיכרונו לברכה, וסבתי מרים, שתיבדל לחיים ארוכים, שני ניצולים ממחנה אושוויץ, סופקים כפיהם בהתלהבות, וממהרים לנגב בחיפזון, דמעה חבויה, פן יראו אחרים עד כמה המעמד מרגש אותם. גם היום, ממקום מושבי בגולה מזה 16 שנים, עם כל ההקרבה, ההצלחה העסקית, שזכיתי לה עד כה, כשאני עצמי כבר ראש משפחה, בן זוג של אשתי רוני המדהימה, ואב לשני ילדינו המקסימים, ליאו וסאי, גם היום, כל שנפשי באמת מבקשת, זה את אהבתם של בני משפחתי, של הוריי, של אחיי, של אשתי ושל ילדיי. חשוב היה לי להתחיל את השיחה שלנו פה היום, עם ההבנה הזו, נטולת האגו, שאין דבר יותר חשוב מאשר המשפחה שלכם, ושגם אתם וגם הם לא תישארו פה לנצח.
גם אם לא תזכרו דבר אחד ממה שאומר פה היום. אני ארגיש נפלא אם תצאו מפה רק עם התובנה הזו בדרככם להצלחה. כל הישגנו הם ברי חלוף, אבל אהבתנו למשפחותינו היא נצחית. בפולדר האדום הזה נחבאות 10 הדיברות להצלחה כפי שאני חוויתי אותן עד כה. אני אעבור דיבר דיבר, בקצרה, ואספר סיפורים קצרים מהקריירה שלי ונסה לתרגם כל סיפור לדיבר. באנגלית אומרים, take it with a grain of salt. אז קחו את כל מה שאני אומר בערבון מוגבל, ואני מזהיר שמה שעבד עבורי עד כה לא בטוח ימשיך לעבוד עבורי בעתיד, ולא בטוח יעבוד עבורכם בכלל. הדיבר הראשון עליו דיברנו כבר הוא family first. הוא בעיניי הבסיס למוטיבציה מתמשכת ולבניית קריירה משגשגת וארוכת שנים. הדיבר השני, אני אגיד את זה באנגלית ואז אני אתרגם, הוא never conform. כלומר, אל תלכו בתלם. בתחילת דבריי ביקשתי מכם לבחור בין שני פולדרים. האחד כחול והשני אדום, כאנלוגיה לסצנה הידועה של בחירת הגלולה האדומה או הכחולה. אמרתי לכם שבדיוק כמו בסרט, המטריקס, האמת הלא נוחה לשמיעה מצויה בפולדר הכחול, ולכן שלא במפתיע, בהצבעת רוב, ביקשתם לשמוע מה כתוב בפולדר הכחול. אבל שיקרתי לכם. בסרט בבירור נאמר שהדרך לאמת עוברת דרך הגלולה האדומה, או במקרה שלנו, הפולדר האדום. איש מכם לא פצע את פיו. רבים מכם ידעו בוודאי שאני טועה ומתה, אבל בשל גודל המעמד, כבודו של הדובר, לא אמרתם דבר, ואולי אפילו השתכנעתם שזיכרונכם מתעתע בכם. קונפורמיות אינפורמטיבית ונורמטיבית הן דרכנו כבני אנוש להתחבב על אחרים, להתקדם בעבודה, ואפילו לנסות לנווט סיטואציות שאנחנו עדיין לא מכירים. קונפורמיות היא אחד היסודות של חברה מתפקדת, ועדיין, הדרך להצלחה יוצאת דופן תחייב כל אחד ואחת מכם בשונות. בלחשוב שונה, בלפעול שונה, ובלשכנע אנשים רבים בדרך שהשונה שלכם היום זה הנורמה שלהם מחר. בילדות שלי, כמו גם בקריירה שלי, שזורים סיפורים בהם בחרתי בדרך שונה מהכלל, בעודי עדיין נותר במסגרת יחסית בטוחה. אספר לכם סיפור קצר, שאילולא קרה, סביר להניח שלא הייתי עומד פה מולכם. את סיימתי את לימודי התואר השני שלי, התקבלתי לעבודה בתור מנהל כספים בדויצ'ה בנק, בנק השקעות ידוע ויוקרתי. אתם מכירים את דויצ'ה בנק אגב פה בקהל? שמעתם עליו, נכון? התפקיד שלי בבנק היה להביא לקוחות עשירים לבנק, למכור להם מוצרים פיננסיים, ממשכנתאות ועד למניות ואיגרות חוב, והתקבלתי לעבודה ביוני 2008, וכפי שאתם זוכרים, באוקטובר השווקים קרסו. איש לא רצה לקנות מוצרים פיננסיים ב-2008, ומאחר והייתי על ויזת עבודה, שהבנק החזיק עבורי, כל עוד אני מועסק בו, ומאחר והיו לי בערך 120 אלף דולר בחובות עבור הלוואות הסטודנט שקיבלתי בזמן הלימודים, לא הייתה לי ברירה, אלא למצוא דרך לשמר את העבודה שלי, ומהר. אני אוהב ילדים, אבל בואו, קשה לשמוע את עצמי אפילו. נמשיך. צוות הבנקאים עמו עבדתי, לא ממש תמך בי, ותרבות העבודה בבנק הייתה כמעט אדם לאדם זאב, איש איש לעצמו וללקוחותיו. הדרך הקונבנציונלית להביא לקוחות הייתה דרך ארוחות צהריים וערב, הליכה לאירועי צדקה וכו'. אני, מוזר ככל שהדבר יישמע, בעודי חברותי מאוד במעמדים מצומצמים, מאבד את ידיי ורגליי באירועים הרבה משתתפים. ולכן, כמתודולוגיית מחירות, הדבר היה נשמע לי בלתי נסבל. יתרה על כן, כשחישבתי את ההסתברות להביא לקוחות לבנק, דרך אירועים וארוחות, הגעתי מהר למסקנה שהדבר ייקח שנים. אבל לא היו לי שנים, היו לי חודשים ספורים לפני שיפטרו אותי. אתם צריכים להבין שבאותו הזמן, הכותרות אדומות, השווקים צומחים בחדות, מיליוני אנשים מאבדים את עבודתם והמצב בשוק בכי רע. כל ערב, עת שחזרתי לדירת החדר הקטנה שלי, של 45 מטר רבוע, ישבתי וחשבתי עם עצמי, איך מגיעים מהר לאנשים שאינך מכיר ומוכרים להם מוצר שהם אינם רוצים ואינם יודעים שהם צריכים? אומרים באנגלית, necessity is the mother of all invention. כלומר, צורך הוא הבסיס לכל המצאה. ואכן יום אחד עלה בראשי רעיון. מה יקרה אם אמצא מסדי נתונים גדולים
שכוללים בתוכם מידע ציבורי לגבי לקוחות פוטנציאליים, כלומר, המשכנתאות שיש להם, הכתובות בהם הם גרים, הריביות שהם משלמים. באותו זמן, הריביות החלו לרדת דרמטית, ואנשים קמהו למימון מחדש של הבתים שלהם. דויטשה בנק עוד היה פעיל במתן משכנתאות גדולות, אבל הבנק לא שיווק את המוצר, ורוב הבנקאים היו מורגלים בלמכור מניות ואגרות חוב, ולא היו בעניין של ללמוד למכור מוצר חדש, למרות, ואולי אף, צוק העיתים. אחרי חיפוש קל, מצאתי דרך למפות אזורי מיקוד עשירים, וזיקקתי את המידע שחיפשתי למסד נתונים של 2,000 שמות וכתובות של לקוחות פוטנציאליים. עכשיו כל מה שהיה חסר לי, זה אישור של הבנק ליוזמת הדיבור הישיר שלי. ניגשתי נרגש למנהל הישיר שלי, ובפי הרעיון. והוא כמובן, תנחשו, הרג אותו על הסף, באומרו שבנק יוקרתי כמו דויטשה בנק לא אמור לשווק מוצרים פיננסיים דרך דיבור ישיר. הוא צדק כמובן ברמת המיתוג, אבל טעה בענק ברמה העסקית. הוא היה קונפורמיסט, וכך גם היו כל חבריי למשרד, שמשך שנים הלכו לאירועים, ארוחות ומה לא, עם לקוחות שהם אפילו לא מחבבים. איזו דרך מחורבנת להעביר את החיים. בדרכי חזרה ממשרדו, עברתי דרך חדר הדואר של הבנק, וראיתי שם קופסאות של נייר המכתבים של הבנק ומעטפות. היה לי ברור שאנשים שיקבלו מעטפה עם הלוגו של דויטשה בנק, יפתחו אותה, וגמרתי אומר לקחת בהשאלה גם מעטפות, גם נייר מכתבים וגם בולים מחדר הדואר. וכך החל מבצע סודי להדפיס, לקפל, ללקק בולים, לחתום בכתב ידי ולשלוח 2,000 מכתבים ישירים. המבצע ערך לילות רבים מתחת לאפו של הבנק. כל העובדים הלכו הביתה ב-5 אחר הצהריים, ועבדכם הנאמן נותר בבנק לילות ארוכים וסופי שבוע. זה היה אימור, אבל זה עבד בהצלחה. 1%. 20 איש מתוך 2,000 אנשים ענו למכתב. זה נשמע הרבה, אבל זכרו ש-1,980 איש לא ענו כלל. 2 מתוך 20, מיליארדר בשם רועי אדלמן ומיליארדר רוסי בשם סרגי גרישין, כל אחד בזמנו, בנפרד כמובן, כתבו לי בחזרה וביקשו להיפגש. אני אקצר לכם את הסיפור. אנחנו מימנו את האחוזות של כל אחד מהם, וכל אחד מהם הפך להיות לקוח גדול מאוד של הבנק ושלי. הפכתי להיות סופרסטאר בבנק, והיחס אליי השתנה בהתאם. אבל כדברי הקומיקאי גראוצ'ו מרקס, I do not want to belong to any club that will accept me as a member. כעבור 5 חודשים, בארוחת ערב במסעדה בשם נלו, בניו יורק, ביחד עם סרגי, אחת הבודדות אגב שלקחתי בקריירה שלי עד כה, הוא הציע לי לבוא לנהל עבורו את הפמילי אופיס שלו, שבאותו זמן היה בערך מיליארד דולר בנכסים נזילים ובנדלן. הוא שאל אותי, דובי, במבטא רוסי, דובי, כמה שכר תרצה בכדי לעבוד אצלי? האדם הקונפורמיסט היה מחשב את העלות האלטרנטיבית של שכרו בבנק, פלוס הבונוסים והקידום שאולי היה מקבל, לא היה נשאר, והיה חוזר עם תשובה בכתב כעבור מספר ימים. אולם אני הסתכלתי אליו, ומבלי למצמץ אמרתי לו, סרגי, אני ארצה להסתכר לא דולר יותר או פחות ממה שתרצה לשלם לי. יומיים לאחר מכן, סגרתי מאחורי דלת המשרד שלי בדויטשה בנק, ומעולם לא הסתכלתי בחזרה. אני אדם סנטימנטלי, אז שמרתי מהארוחה הזאת קופסת הגפרורים שניתנה לכל סועד בכניסה למסעדה, כדי להזכיר לי, והיום גם לכם, השונות משתלמת. הדיבר השלישי, never compromise, אל תתפשרו. אני רוצה לומר לכם משהו לגבי אנשים עצלים. אנחנו מוקפים בכאלה שמצב הצבירה שלהם בנקודת הבסיס הוא עצל. אני אפתיע אתכם כשאומר שחלק לא מבוטל מאנשים בקהל היום, במודוס אופרנדי שלהם, חוטאים בעצלות כרונית או זמנית. מאחר והגדרה של מהו חרוץ או עצל הינה סובייקטיבית, מרביתנו גם לא חשים עצלים, ולראייתנו אנחנו עובדים קשה מרוב האנשים האחרים, בין אם זה בעבודות הבית, לזוגות שביניכם אתם מכירים את זה, ובטח ובטח במשרד. לגבי עצלנות כרונית אני מתנצל, אין מה לעשות ואין לזה מרפא. לגבי עצלנות זמנית, הרשו לי לספר לכם סיפור קצר. ב-25 למאי 2015, אני כבר עובד חצי עשור ברשות הפמילי אופיס. תחת חגורתי אז, השקעות במאות מיליוני דולרים, בנדלן מניב,
מניות ציבוריות, חוב, ואפילו מעט בטכנולוגיה דרך קרן קטנה ויהודית שהקמתי ב-2012. תחת הנהלתי יש צוות של עשרות אנשים במשרד ומחוצה לו, שתי עוזרות אישיות, נהג צמוד, רכב יוקרה, טיסות לפרקים במטוסים פרטיים ותגמול של מיליוני דולרים בשנה. אני חי את החלום האמריקאי. באותו בוקר קמתי, הלכתי למחשב הנייד שלי, שלפתי את מכתב העזיבה שלי והתפטרתי. משך לא מעט חודשים לפני אותו יום גורלי של 25 למאי, אני מוצא את עצמי לוקח הפסקות קפה ארוכות. אתם מכירים את זה. משוטט תוך כדי יום העבודה באינטרנט, עוד לא היה אינסטגרם. קצת מרחל במשרד ומחוצה לו, והדבר מתעצם לי עד לכדי זה שפסקתי לא רק לאהוב את עבודתי, אלא גם את האנשים שאיתי. העצלות שפשטה בי, והתחושה הזו שאני לא מייצר ערך, החלו הורגים אותי מבפנים באיטיות ובעקביות. לא אכלתי טוב, לא ישנתי טוב, לא התאמנתי מספיק, היחסים שלי בבית עם רוני אשתי הפכו למאוד מתוחים והיו תלויים על בלימה. עזבתי לבסוף, כי זה לא היה הייעוד שלי. עזבתי כי הקשבתי לעצמי, עזבתי כי הפסקתי לאהוב את מה שעשיתי, אבל לא הפסקתי לאהוב את עצמי ואת משפחתי. עצלנות זמנית היא סימפטום, היא לא מחלה. היא סימן שהנפש שלכם, ולפעמים אפילו הגוף שלכם, שולחים לכם שאינכם מממשים את ייעודכם. אם הפסקתם לתת את מה שיש לכם בעבודה, אם הפסקתם לתת את מה שיש לכם במערכות היחסים שלכם, תאהבו את עצמכם ועזבו. מגיע לכם, מגיע למעסיקים שלכם, מגיע לשותפים שלכם טוב יותר, ולאחר שתלכו, גם יבוא אדם כזה. במקרה שלי, שפר עליי מזלי, שבועות לאחר עזיבתי, קניתי את קרן הטכנולוגיה היהודית הקטנה שהקמתי עבור הפאמילי אופיס, והדבר שימש כמקפצה להקמתה של גרופ 11, שהיום, 7 שנים לאחר שעזבתי את הפאמילי אופיס, מנהלת 1.6 מיליארד דולר בנכסים, ונחשבת לאחת משלושת קרנות הפינטק הטובות בעולם. הדרך, חברים, לא תמיד תהיה ברורה וסלולה לפניכם, אבל האור שלכם ושבכם יאיר את דרככם גם אל מול הלא נודע. רק אל תהיו עצלים, ולעולם, אבל לעולם, אל תתפשרו. הדיבר הרביעי, never relent, אל תוותרו. מאז יצאתי לדרך עצמאית במאי 2015, אני מגייס כספים עבור הקרנות שלי. בהן צדק, שאיני זוכר מה זה לא למכור. לקרן הראשונה שהקמתי, אחרי שעזבתי את הפאמילי אופיס, היה יעד גיוס מאוד שאפתני, שלא לומר הזוי, של 50 מיליון דולר. זו הייתה הפעם הראשונה בקריירה העסקית שלי, בה לא מכרתי מוצרים פיננסיים של גופים אחרים, כמו שהייתי בדויטשה בנק. זו הייתה הפעם הראשונה בקריירה העסקית שלי, בה לא קניתי מוצרים פיננסיים של אחרים, כמו שעשיתי בפאמילי אופיס. פה נדרשתי למכור תזת השקעה חדשה שפיתחתי בתחום הפינטק, שאגב, בכלל לא היה ידוע אז. נדרשתי למכור את עצמי כמנהל יחיד וללא שותפים, כמו גם ללא ניסיון רב בתחום, למעט הניסיון המועט שהיה לי בהקמת הקרן היהודית הקטנה שהקמתי כמה שנים קודם לכן. משך שנתיים ניסיתי לגייס את הקרן בעמל רב. אני לא יודע אם אתם מכירים את הסרט The Pursuit of Happiness ואת הכוכב של הסרט, קריס גארדנר, שהוא בעצם מנסה למכור מכונות לצפיפות מח עצם ועובר כזה בין קליינט לקליינט, תוך כדי זה שהוא נקלע למשבר פיננסי ולחובות. כמעט כך גם אני עברתי 600 אנשים בכדי לגייס את הקרן, את קרן הביחורים הזו. בדרך שכרתי חדרון במשרד של איזה ברוקר שהיה חייב לי טובה, והבאתי איתי ברבע משרה את דבן מוריס שעבד איתי בפאמילי אופיס והיה אף הוא סקרן לגבי פינטק. רוני ואני ירדנו ברמת המחיה, דרמטית. נאלצתי אפילו למכור את הרכב שלי כדי לחסוך בעלויות השוטפות. בקיצור, אלו היו שנים קשות. אבל, כמו בסיפור עם הדיבור הישיר, גם פה, it was a numbers game. ישנה הסתברות להמרה של כל אדם שפגשתי וכל אדם שאתם תפגשו, להיות משקיע ושותף דרך. במקרה שלי, זה היה בדיוק 13.6%. זאת אומרת, 82 מתוך 600 אנשים שפגשתי, הפכו למשקיעים בקרן והשקיעו לבסוף 42 מיליון דולר בקרן הראשונה שלי. זה גם אומר, אגב,
ש-86.4%, 518 אנשים, אמרו לי לא. מאז גייסתי בעצמי עוד $500 מיליון עבור גרופ 11, והיום אנחנו בפתח גיוסה של הקרן השישית. יש לצידנו היום מעל 150 אנשים פרטיים, גופים מוסדיים אמריקאים כמו סטפסטון, המילטון ליין, וגם ישראלים כמו מור בית השקעות, הכשרה ביטוח, הראל, מנורה ומגדל, שמבינים נאמנות ושותפות דרך מאי. אני חושב שמספר האנשים והגופים המוסדיים שאמרו לי לא, עד כה עולה על 1,000, אולי אפילו יותר, כמספר האנשים שיושבים מולי. אני רוצה לומר לכם היום, מבלי להיות ציני, שאלו שאמרו אז ואומרים לי היום לא, עשו אותי חזק יותר. הפכו את הסיפור שלי לטוב יותר. שיפרו את התזה של הקרן, את המצגות שלנו, ואפילו את היכולת שלי להיכנס לחדר ותוך שנייה לדעת אם יש עסקה או אין עסקה. אלה שאמרו ואומרים לי לא, גם שומרים אותי צנוע יותר ורעב יותר. לאורך הקריירה שלכם, אתם תפגשו מעט אנשים שיאמרו לכם כן, והמון אנשים שיאמרו לכם לא. לאורך הקריירה שלכם, אתם תפגשו מעט אנשים שיגידו לכם למה כן, והמון אנשים שיגידו לכם למה לא. תפגשו נביאי אמת ותפגשו נביאי שקר. האומנות שתידרשו אליה היא לדעת לזהות מי הוא נביא אמת ומי הוא נביא שקר. מתי להקשיב ומתי לחבוט את הקולות שבחוץ, בין אם הם אלו שמפקפקים בכם ובין אם הם אלו שמהללים אתכם. זה תקף לגבי החלטות בקריירה, זה תקף לגבי החלטות משפחתיות ואישיות, זה תקף לגבי מוצר שתרצו למכור, זה תקף לגבי כסף שתרצו לגייס. המצפן הפנימי שלכם ושלכן תמיד יכוון אתכם לכיוון צפון, גם כשהתנאים קשים וגם שמאות אנשים יאמרו לכם לא. החוכמה היא לא להישבר, ולעולם, אבל לעולם לא לוותר. הדיבר החמישי, never try to win alone, או אל תנסו לנצח לבד. הדיבר החמישי נוגע באמביציה האישית של כל אחד ואחת מהיושבים פה, שהיא בסופו של דבר לנצח ולעשות לביתכם ככל העולה בידכם. במידה מסוימת אתם נדרשים להתחרות, אבל בעיניי, זוהי ראייה מאוד ילדותית ומצומצמת של מהו ניצחון. אם אתם זוכרים, חלקכם, את מודל היד הנעלמה של אדם סמית, אתם זוכרים שהיד הנעלמה היא מטאפורה לשינויים כלכליים וחברתיים שמשפיעים על הכלל, אשר מקורם מרצונות ואינטרסים אישיים של הפרט. הדיבר החמישי, Never Win Alone, מכיר בכוח של ההירתמות הקולקטיבית לטובת הגשמת חזונם של פרטים בודדים. הפרטים הבודדים הללו הם אלו מכם שמספיק משוגעים בכדי לעקוב אחרי ארבעת הדיברות הראשונות ומסוגלים גם לרתום אנשים אחרים לחזונם לניצחון מתוך ההבנה שלבד איש מאיתנו לא יכול ולא צריך לנצח. אני פה מולכם היום כי 150 איש שהשקיעו עימי ועוד אלפים אחרים שפגשתי בדרך רצו שאנצח. אני פה לא בגלל שאני חומס כבוד, אלא בגלל שזו המחויבות שלי כלפיכם להעביר את הידע שלי הלאה, מתוך רצון שאחרים שיושבים פה היום ינצחו גם כן. לכל דור היו את האתגרים וההזדמנויות שלו. רק במאה השנים האחרונות האנושות ידעה שפעת ספרדית, שתי מלחמות עולם, שואה, מיתון עמוק ב-1929, משבר טילים גרעיני, מלחמות אינספור, 11 מיתונים בארצות הברית, אסונות טבע, קורונה ועוד היד נטויה. האינטרס הקפיטליסטי אבל עובד לנו נפלא. האנושות מ-1760 עם תחילת המהפכה התעשייתית וביתר סט לתוך 100 השנים האחרונות המשיכה להתפתח בקצב מסחרר. בהמצאת הפניצלין, שואב האבק, המיקרוגל, מקלט הטלוויזיה, לוויינים, מחשבים, מחשבים אישיים, אינטרנט, טלפון סלולרי, וי-פיי, כוח גרעיני, artificial intelligence, טלפונים חכמים, מסכי מגע, מדפסות לממד, טילים שנוחתים בחזרה מהשמיים וחיסונים לקורונה בטכנולוגיית ה-mRNA, כל זה ב-100 השנים האחרונות. איני יודע, חברים, מה עומד לפתחנו. אלו משברים ואלו הזדמנויות. ואיני יודע מי מכם הולך לנצל אותם ומי מכם הולך להיות קורבן שלהם. הדיקן מלול דיבר קודם לכן על ניהול מוביל חברה וחיבור למשימה קולקטיבית גדולה מאיתנו, ברמת הארגון וברמת החברה, ואני לא יכול שלא להתחבר למסר
ולזמן הזה, המיוחד הזה, בו כולנו חיים. אני יודע בוודאות, כי ההיסטוריה מלמדת אותנו זאת, שתמורות אדירות עתידות לחול עלינו בשנים הקרובות, ושכולכם תהיו אמונים על זה בעוצמה זו או אחרת, בתעשיות שונות, בתפקידים שונים, כיזמים, כמנהלים או כעובדים. האימור האישי והמקצועי שלי כמשקיע הון סיכון עומד בהלימה מוחלטת לאמונה שלי, בחיבור הבלתי נמנע שבין אדם לאדם, בין אדם לטבע ובין אדם למכונה, ובהבנה שהתודעה של כל אחד ואחת מאיתנו היא אלמותית ומשתקפת אלינו מכל הסובב אותנו, חי, צומח ודומם. אם באמת תאמינו בזה, כמו בסרט המטריקס, תראו איך המציאות מתעצבת לנגד עיניכם בדיוק כפי שאתם רוצים. כל שעליכם לעשות בשנים הקרובות זה למצוא את מה שאתם באמת אוהבים ולעשות אותו ככל שידכם משגת או עד שאתם לא מתרגשים יותר מעשייתו. כפי שראיתם, נגעתי רק בחמש דיברות ולא נתתי פה את עשרת הדיברות המלאות להצלחה. אבל אספר לכם סיפור עמים ישן במקור לא ידוע כרמז להיכן תוכלו למצוא את חמשת הדיברות הנותרים. בכפר קטן בסין הרחוקה גר איש זקן שהיה ידוע בכל העולם כאדם מאוד חכם. אנשים רבים מארצות רחוקות הגיעו בכדי להתייעץ איתו ולשמוע את חוכמתו. כל כך חכם היה הזקן שהיה יכול בלי שום בעיה לענות על כל שאלה ועניין. יום אחד החליטו נערים שובבים מן הכפר לעבוד על הזקן ולראות עד כמה הוא באמת יודע הכל. אמרו לעצמם, נשים פרפר בין כפות ידינו ונשאל את הזקן מה יש לנו בתוך היד. אם הוא יאמר שזהו פרפר, אזי נשאל אותו האם הפרפר חי או מת. אם יאמר חי, נמחץ את הפרפר מהר, ואם יאמר מת, נפתח את הידיים ונוכיח לו שטעה, וככה נסדר אותו. הלכו הנערים צוהלים וצוחקים אל ביתו של הזקן. זקן, זקן, שאלו אותו, מה בתוך ידינו נמצא? ענה להם הזקן, פרפר כחול יש בידיכם. שאלו שוב הנערים, האם הפרפר חי או מת? חשב הזקן, חשב וחשב, ולבסוף ענה להם בפשטות, בידכם הדבר. נפגשנו היום מסיבה מסוימת. אתם מאמינים אולי שהסיבה שנפגשנו זה שהדיקן מלול זימן אותי אליכם. ואילו אני מאמין שהתודעה הקולקטיבית של כולכם הביאה אותי לפה. והנה כי כן, ההוכחה הניצחת שבידכם הדבר. שיהיה לכולכם המון בהצלחה. תודה רבה, דובי, אתה מעורר השראה.